שלום ילדים וילדות אהובים ואהובות, היום אני אספר לכם את הסיפור אין כמו בבית. כתב ג'ונתן אמת, אירה ונסה קבן. בואו נתחיל. אלוהים אדירים! קרא חולד בוקר אחד כשטיפס ויצא מהאדמה. זה היה יום יפהפה, השמש זרחה ובכל מקום פרחו פרחים. פתאום המחילה של חולד נראתה לו קטנה וחשוכה ועלובה מאוד. למה אני צריך לגור מתחת לאדמה? אמר חולד לעצמו, שאני יכול לגור במקום גדול ומואר ויפה. וחולד יצא לחפש לעצמו בית חדש. הוא רק התחיל ללכת וכבר פגש את קיפוד. שלום חולד, אמר קיפוד, לאן אתה הולך? אני מחפש בית חדש, הסביר חולד, שיהיה גדול ומואר ויפה. אני מכיר מקום ממש מתאים, אמר קיפוד. בוא איתי. אז מה אתה חושב? שאל קיפוד. כשהם זחלו לתוך בול עץ חלול, חולד ניסה להרגיש בבית, בבול העץ, אבל הרוח נשבה ושרקה בתוכו. אמר חולד, רועד כולו. הוא גדול מאוד, אבל הרוח חזקה מדי בשבילי. הייתי רוצה בית קצת יותר חמים. חולד וקיפוד זחלו ויצאו מתוך בול העץ, ובאותו רגע ראו את סנאי. מה העניינים? שאל סנאי. אני מחפש בית חדש, הסביר חולד, שיהיה מואר ויפה. וחמים, הוסיף קיפוד. אני מכיר מקום ממש מתאים, אמר סנאי. בואו איתי. אז מה אתה חושב? שאל סנאי כשחולד טיפס ונכנס בקושי לתוך קן ריק של ציפור. חולד ניסה להרגיש בבית בתוך הקן, אבל הוא פחד מאוד ליפול ממנו. אמר חולד, הוא מאוד מואר, אבל הוא מסוכן מדי בשבילי. הייתי רוצה בית קצת יותר בטוח. קיפוד, סנאי וחולד ירדו בחזרה לאדמה, ובאותו רגע ארנבת קפצה לקראתם. מה קורה? שאלה הארנבת. אני מחפש בית חדש, הסביר חולד, שיהיה יפה. וחמים, הוסיף קיפוד. ובטוח, הוסיף סנאי. אני מכירה מקום ממש מתאים, אמרה הארנבת. הארנבת הובילה את חולד, את סנאי ואת קיפוד אל נחל קטן. הנה כאן, היא אמרה ודילגה בקלילות מאבן לאבן. אז מה אתה חושב? שאלה הארנבת כשהם הצטופפו במערה קטנה ליד מפל מים גועש. חולד ניסה להרגיש בבית במערה, אבל כל הזמן ניצו עליו מים. הוא אמר, המקום מאוד יפה, אבל רטוב כאן מדי בשבילי. הייתי רוצה בית קצת יותר יבש. השעה נסתה מאוחרת, וחולד עדיין לא מצא לו בית חדש. לא חשבתי שזה יהיה כל כך קשה, נענך חולד. אל תדאג, אנחנו נמצא לך בית, אמרה הארנבת. אנחנו פשוט צריכים לחשוב על זה קצת, אמר סנאי. וארבעתם התיישבו וחשבו וחשבו וחשבו, עד ש... אני מכיר מקום ממש מתאים, אמר חולד. הוא הוביל את סנאי, את קיפוד ואת ארנבת דרך היער למחילה אחת שכולם הכירו. אבל זה הבית הישן שלך, אמרו ארנבת, קיפוד וסנאי. אני יודע, אמר חולד בשמחה. נכון שהוא נפלא? הוא לא גדול ולא מואר ולא יפה, אבל הוא ממש מתאים לי. בחוץ כבר היה חשוך וסערה השתוללה ביער, אבל לכולם היה נעים ונוח במחילה של חולד. כל כך חמים כאן, אמר קיפוד. ובטוח, אמר סנאי. ויבש, אמרה ארנבת. כן, אמר חולד בשמחה, אין כמו בבית. ביי, נתראה בפעם הבאה.